החלטות. עכשיו אנחנו רוצים לקפוץ לרמת הגולן, שם ממתין לנו רב סמל מתקדם אסף. שלום אסף. שלום וברכה. לא רק שאתה נמצא בגזרת רמת הגולן, חייל מילואים, אתה גם שומר על הבית, אתה ממושב נוב ברמת הגולן. נכון מאוד. אני גר במושב נוב ברמת הגולן. אני חייל בגדוד 7490 של חתמה 474, שזה החטיבה המרחבית כאן של רמת הגולן. ואני, כמו שאר חבריי לגדוד, מאז השביעי לאוקטובר נמצאים כאן בגזרה, ובעצם אני שומר תרתי משמע בכל מובן המילה גם על המשפחה שלי. כמה לכם אסף? אתה נראה ככה מקורבל באיזה מעיל? למה? אני מנסה פה, יצאתי בשביל הרעיון הזה מהאזור החמים יותר, שיש שם קצת רעש החוצה. אם תרצו לראות, הכל פה ערפילי. מסביב, אז זה המגנן שמצאתי כאן כדי שנוכל לקיים את הרעיון הזה בצורה קטה מצד אחד, ומצד שני שאני אוכל לדבר. מרגישים אצלכם את המלחמה בקולות, בצבע אדום, בפעילות שאתם נדרשים לה? המלחמה מורגשת בכל המקומות. לא נראה לי שיש מקום שהמלחמה לא מורגשת בו. אנחנו בדריכות מלאה כאן כל הזמן. נותנים מענה למה שצריך, מתגוננים מפני מה שצריך, ושומרים על התושבים כאן ברמת הגולן. זוכרים בשביל מה אנחנו כאן. זוכרים מה הביא אותנו לכאן, שהטבח הנורא שנעשה והחטיפה של כל התינוקות וכל המשפחות והאזרחים שנמצאים שם, והמטרה שלנו כאן היא בסופו של יום לשמור על כל האזרחים ולתת לכל התושבים פה את התחושת ביטחון שהם צריכים. ולתושבי הצפון צריך לומר, אין תחושת ביטחון, 10,000 מהם פונו מהבתים. אי אפשר, מה אתה חושב שאפשר יהיה לחזור לשם בלי לפעול מול חיזבאללה? זה אולי לא אתה האדם לשאול אותו את זה, אבל כאזרח הצפון. אני לא האדם לשאול אותו כמו שאמרת, אבל אני כן יכול להגיד שתושבי הצפון יכולים להרגיש בטוחים. אנחנו פה חזקים, אנחנו נחושים, אנחנו ניתן מענה לכל דבר שיהיה צורך לתת את המענה אליו. אנחנו פה בשביל שהם יוכלו להיות רגועים. את שאר ההחלטות זה כבר לא ברמה שלי, אלא ברמה של מקבלי ההחלטות והפיקוד הבכיר יותר, ומה שהם יחליטו אנחנו נבצע. אנחנו ברמה הגדודית מנסים לתת את החוסן לחיילים שלנו שהשאירו את המשפחות שלהם מאחורה עם הצרות שלהם, ואנחנו מנסים לתמוך להם בצורה הזאת. מצליחים, אתה יודע, בדרך כלל פלוגות מילואים, מחלקות מילואים, באים מכל קצוות הארץ, מכל גם דעות פוליטיות כאלה ואחרות, וכל הסיפור הזה תפס אותנו בתוך משבר מאוד מאוד קשה, גם בחברה, גם במערכת הפוליטית. זה מדובר אצלכם, או שיש מטרה ואתם מתנתקים מכל מה שהיה? שמי, אי אפשר להתנתק לגמרי, זה ברור. אבל אנחנו יחסית מנותקים ממה שקורה בשאר הציבור, כי אנחנו ממוקדי מטרה, ואנחנו עסוקים כאן, אנחנו עסוקים בלשמור על התושבים כאן, ואנחנו מנסים לעשות בכל רמה אפשרית שלנו, לתת את השקט לחיילים אצלנו, לבצע את המשימה שלהם. רב סמל מתקדם אסף, תושב נוב, שכרגע נמצא בשירות מילואים מבצעי ברמת הגולן. תודה רבה. תודה רבה לכם,
תודה. אני רוצה להוסיף רק נקודה קטנה, שבהמשך למה שאמרתי על החוסן, שאצלנו זה משהו חשוב מאוד, שהקמנו במיוחד בשביל זה בגדוד עכשיו חמ"ל שאנחנו קוראים לו חמ"ל חוסן, והוא כבר הוכיח את עצמו בזה ששבוע שעבר חייל מהגדוד שהבית שלו נפגע, והיה צריך פינוי, אז רתמנו חייל אחר מהגדוד שיש לו חברת תובלות, ושילבנו את כל הדברים ביחד. וחיילים מאחת הפלוגות הלכו לסייע להעביר את הדברים לאן שצריך, ומבחינתנו אנחנו מנסים לתת את השקט כמה שיותר לחיילים כאן, כמו שאמרתי, מכל הכיוונים, כדי שהם יוכלו לבצע את המשימה. ואנחנו נחושים ואנחנו ננצח. אוקיי, טוב לשמוע את זה, טוב לשמוע אותך, אסף. תודה רבה. תודה. תודה לכם, להתראות, בהצלחה לכולם. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לכם על הצפייה. אחרינו יעקב אילון עם החדשות, ואנחנו ניפרד עם גרסה חדשה